תראה איזה עצים יש פה. הלו, מור! הלו! הלו! איזה גרוע יוני מהבנות ונופל! קפוץ מעל הנקיק, יא זרגוג. הכל פה מתועד. יפה היה. מה? מה שעלית. נחמד אחי, נחמד. קירון קטן. קפוץ מעל הנקיק, מאור! זה יוני לא יודע! יוני יבוא מסביב, תבוא אתה מהנקיק. יאללה! מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה אתה בא מהבנות? אז זה פה עליתי! אבל אתה עולה מהקיר של הבנות! איזה מצחיק אתה, פתאום באת עליי, מה אתה רוצה? אני עומד פה. תעלה מהמקום הנורמלי. מאור, תעלה את הקיר אחי. אני עולה אותו עכשיו, מה? יאללה נו, חבל, אני מצלם, אני אחר כך מעלה את זה. כאן למעלה מזג האוויר מצוין, הטמפרטורה כרגע 22 מעלות, נעים, יש צל. כל החבר'ה שמתאמצים שם בנקיק. יוני עולה כמו קרפדה את הנקיק. יוני לא יודע שהכל מצולם, לא בא עם תנופה ומוותר על הקיר האמתני. איי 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 איי, הכל מתועד, הכל מתועד. מאו, האם מאו יקפוץ מעל הנקיק? כן, לא, שוקל, הוא חושב, בא בפחד, מחליט שלא. יוני נראה נחוש מתמיד. הלאה! הלאה! מאור שוב בא מהבנות. זה לא הקיר אבל, זה לא הקיר. איפה באת אתה? אתה שרואים איפה אני עליתי. עולם אחר. יוני, מפה אל תבוא כמוהו. מפה. זה לא נקרא. מה הוא עושה? תראה. אני אגיד לך מה, יוני לא יודע לדלג על הנחל. אבל תראה מאיפה אתה עולה. זה לא נעים. הוא לא יודע לדלג. תראה, אבל עולים מפה. תראה, הנה המקום שאני עליתי ממנו. תגיד לי, באיזה הילוך עושים את זה? שני אחי, שני. בוא נעלה שוב, בוא. נשבע לך, הוא לא יודע לדלג. אני יודע, אני רואה, מה אתה נשבע לי? זה... אני רואה, הגופרו רואה, כולם בפייסבוק יראו. תראה. הוא לא יודע. איזה אום. וואי וואי, יוני, זה לא נעים. טוב, כנראה שיוני פעם אחרונה רוכב איתנו. יוני פעם אחרונה רוכב איתנו. מאיפה אתה עולה? בוא תראה, בוא, תלמד. תראה מאיפה, אל תהיו הומואים. תסתכל. בוא תראה מאיפה, בוא. תסתכל מאיפה. הנה יוני, לא יודע לקפוץ מעל הנקיק. אותו דבר שוב. מאור, קפץ מעל הנקיק. עוד פעם מהבנות. למה משם אפה? למה? למה אתה עולה משם? לא יודע, אני לא מצליח. איזה ילד, נו. אחי, זה מצולם, אתה לא יכול לרמות. תראה את יוני, איזה נקניק. וואו, איזה נהג גרוע. יוני. שמע יוני, אתה חלש. לא, אני רוצה לעשות עוד פעם.
מאור, אתה קופץ, תנקיק. תעמוד, שלא תקבל את המכה הזאת מאחורה. תן גז, תעלה. אל תהיה ילד, נו מה אתה, תראה, זה לא נעים. רואים את זה, אחי, זה מצולם. זה מצולם, יוני, זה מצולם. אני מצלם, לא נעים לי. זה עולה לפייסבוק. לא נעים לי. באמת, קצת כבוד, תכבד את הקבוצה. איזה גרוע, יוני, אני לא מאמין. בינתיים רואים את הקיר שאני אטפס פה. יוני, כפרה עליך, אני מצלם בשביל הקבוצה. יוני, לא בשבילי, בשביל הקבוצה. לא נעים. מה עושים, יוני? מה בעיה לקפוץ, יא גרוע? מה, זה לא בעיה? יואו, חבר'ה, לצערי אני נאלץ לסיים פה. איזה גרוע. מאור עלה משם, פה. מהצד, אני טיפסתי את הקיר הזה פה, ויוני עדיין שם. הוא לא הגיע לנסות. הוא לא מצליח להגיע לפה. וואלק זה. איזה לא נעים. עלה! יאללה! יוני, אם אתה תראה כסף, הוא לא מבין כמה זה פדיחה, איזה פדיחה. איזה פתחן. תשמע, מאור, אתה גם לא עלית ממקום טוב במיוחד. אני תכף עולה את זה, מה אתה חושב?